הרב סניר גואטה גר בסדרות, הוא התקשר אליי השבוע. אמרתי לו, הרב סניר, כפר עליך, נשמה טובה, איך אני דאגתי לך? התקשרתי אליי בניית אחרי שמחת תורה, הוא לא חזר אליי, נשכח ממני העניין, אבל לשאול אותו, מה קורה איתו? כי אני יודע שהוא עבר מסדרות לפתח תקווה. אז אמרתי לו, ברוך השם, איך אני שמח שאתה גר בפתח תקווה ולא היית בתופת הזאת. גם אם אתה ניצל, הילדים מוכרים שם טראומות וקשה ופה ושם. הוא אומר לי, אני הייתי אמור להיות בשמחת תורה בסדרות. למה? כי הוא היה בסדרות. והייתה לו קהילה בסדרות. הוא אומר, לא הייתי בקהילה הזאת, לא בראש השנה, לא בכיפור. אמרתי, שמחת תורה, אני חייב להיות שמה. וביוק הוא חזר מחוץ לארץ, אשתו אמרה לו, אנחנו לא הולכים בסדרות. אבל הוא אמר, אבל קבענו, לא נעים, הקהילה שלנו. היא אומרת לו, לא. אז אמרתי לו שהחידה אומר שלפעמים שהאישה אומרת משהו מהפה שלה, רוח הקודש מדברת מגרונה. גם כשהיא אומרת לך, תביא לי אבו 5,000 לקנות סמלה, זה השכינה הקדושה יצאה לה מהפה. תכין את הכרטיס, שגר. אין מה לעשות.